צויד הגולוי, השיעור החמישים. רב חיים ויטל, תלמיד הגודל של רבנו הארי הקדוש. יש לו ספר שער הקדושה, חלק ב' שער ד' הוא כותב. הביטוחן אין מיילה כמויו. כי הוא מאמין שיש לעולם אלוקה, יש אלוקים, הווי אלוהיקי ישראל שהוא ברא את כל אוילומויס, מי רויש ועד סויף. והאלוקים הזה, הבוירה הזה, הוא כל יכול. כל מה שצריך הוא יכול. והוא משגיח על כל דבר בבריאה, מי התחילו ועד סויף. חיים ויטל מדבר מהסגנון שלו בתורת הקבלה, כל אוילומויס, הכל הכל, הכל באשר לכל, הכל זה הקודש ברוך הוא לבד. וברגע שאדם מביא את עצמו לכזה בירו, לכזה מוקן גולוי וידוע, שאין לו שום סופק שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא כל יכול, והוא משגיח על כל העולם, אומר רב חיים ויטל, מובטח הוא שלא יחסר ומזוינו יסוף. הבן אדם הזה יזכה לכל מה שהוא צריך. אבל רב חיים ויטל מוסיף, בתנאי שהאמונה הזאת, הביטוחן הזה, זה כל כך ברור לו, זה כל כך בוודאות אצלו, שזה באמס, לא כאילו מצא מקום, דרך אמוני מתוך אפשר להיוושע, אז בואו נגיד, כאילו אני מאמין, לא, זה לא יעבוד. להביא את עצמך באמס למחשבות האלה של האמונה והביטוחן, ובכל ליבוי, שזה ימלא לו את כל הלב, בלי שום פיקפוק. ברגע שהבן אדם יש לו עדיין ספקות, ואולי כן, אולי לא, לא בטוח כל כך, האמונה והביטוחן האלה באמת לא יכולים לעזור לבן אדם. הוא לא מובטח לו שלא יחסר מזה נויסוף. אבל ביויסוי בטוח, אז הוא לא מפחד לא ללמוד ולא להתפלל. הוא עסק בתוירה, הוא עסק במצווה, אז כן, הוא מתפלל את השעות שלו. אבל מה, לא צריך לעשות? כן, אם אני צריך לעשות משהו, אני אעשה משהו. אבל אני רגוע, אני שלב. בלי שום עירור כלל, אין לו עירורים וספייקס. כמה זה מחייב אותנו, הדיבור עם האל של רב חיים ויטל, אם רוצים להיוושע, תביא את עצמך למקום הזה, להיות בטוח, מתוך אמס, ובלי שום עירורים ופיקפוקים וספייקס, בכל מה שקשור לאמונה וביטוחן, אתה תראה שלא יחסרו מזוינוי סוב לאוילום.